רמדאן הוא שמו של החודש התשיעי והחשוב ביותר בלוח השנה המוסלמי, שנקבע על פי הירח. פירוש שמו הוא החודש החם. חשיבותו של חודש הרמדאן נובעת מכך שעל פי האסלאם בו הורד הקוראן לראשונה לבני אדם. בחודש זה יש מצווה לצום, שהיא אחת מחמשת המצוות היסוד באסלאם, שהן הכרזת האמונה באסלאם, המצווה להתפלל 5 פעמים ביום בזמנים קבועים, המצווה לתת צדקה לעניים, מצוות הצום הטקסי במהלך חודש הרמדאן, והעלייה לרגל למכה לפחות פעם בחיים. חובת הצום חלה על מוסלמים משעת זריחת השמש ועד לשקיעתה, כלומר במשך שעות האור של היממה, במהלך כל החודש הירחי מרגע הופעת הירח ועד להיעלמותו. הצום מבטא חרטה על החטאים וניסיון לכפר עליהם. מלבד הצום אסורים בשעות היום גם עישון וקיום יחסי מין. האיסורים מבטאים את ההתגברות על צורכי הגוף וההזדהות עם סבלם של העניים בחברה. מוסלמים שאינם יכולים לקיים את מצוות הצום, בהם ילדים, זקנים, אנשים חולים ונשים בהיריון, לא חייבים לקיים אותו. ואלו שמסיבה כלשהי הפרו את הצום במהלך היום, יכולים להשלים אותו ביום נוסף של צום אחרי סוף הרמדאן. הצמים משתדלים לאכול לפני תחילת הצום והתפילה, וזאת כדי שלא להתחיל את הצום בבטן ריקה. הארוחה הנאכלת לפנות בוקר בשעה מוקדמת כל כך נקראת סוחור, והיא מאפשרת למאמינים להחזיק מעמד במשך שעות היום. בחודש הרמדאן מתחזקת ההקפדה על קיום המצוות בחברה המוסלמית, בהנחיית ההנהגה הדתית. זו מורה למוסלמים להרבות בקריאת הקוראן ובתפילה. בדרשות ובשיעורי הדת הניתנים בחודש זה, ההנהגה הדתית מדגישה את חשיבות ההקפדה על המצוות המוסריות. ברחבי העולם קיימים דרכים רבות לבשר על תחילתו וסיומו של יום הצום, ואחת מהן היא ירי בתותח, ששמו תותח הרמדאן בירושלים. לישראל המנהג הגיע בסוף המאה ה-19, בתקופה העות'מאנית, שמינו את המשפחת סנדוקה כאחראית על התותח. בזמן הכיבוש הירדני של מזרח העיר, התותח העות'מאני הוחלף בתותח ירדני. בימינו הפסיקו לירות מהתותח עם פגזים אמיתיים, ובמקום זה משתמשים בזיקוקים. בן משפחת סנדוקה יורה פעמיים ביום מהתותח על גבעה בבית הקברות המוסלמי ברחוב צלאח א-דין במזרח ירושלים. כשזה קורה באישור המדינה, ובן המשפחה עובר הכשרה לעבוד עם זיקוקים. כך המסורת הזאת נשמרת כבר מעל ל-120 שנים. תפילת לילה ארוכה בשם תפילת ההפוגה, שהיא בבחינת רשות, נערכת במסגדים בלילות הרמדאן. תפילה זו מוקדשת לחשבון נפש ולבקשת מחילה על חטאים. יש נוהגים לקום בחצות ב10 הימים האחרונים של החודש ולהתפלל. מקור המנהג הוא במסורת שלפיה הנביא מוחמד נהג כך. לצד זאת, בקהילות המוסלמיות נפוצה הנטייה לקיים אירועים של שמחה בשעות החשיכה, כפיצוי על שעות הצום. במשפחות רבות נהוג לאכול לאחר שבירת הצום ארוחה עשירה וחגיגית ששמה איפטר. במרכזי הערים מתקיימים אירועים מוזיקליים והצגות. את ארוחת האיפטר נהוג לפתוח באכילת תמרים, לכן בחודש זה עולה הייצוא של התמרים הישראלים. בחודש זה בממוצע מיוצאים כמחצית מכלל התמרים המיוצאים מישראל במהלך כל השנה. שיאו של הרמדאן הוא בליל ה-27 בחודש, ששמו הוא ליל אל-קאדר, שבו ניתנה הגרסה הראשונית של הקוראן על ידי המלאך ג'בריל, הידוע גם כגבריאל לנביא מוחמד, ובו נפתחים שערי השמיים ומשאלות ליבם של המאמינים נהנות. המונח אל-קאדר פירושו גורל, ופרשני הקוראן הסיקו מכך שבליל אל-קאדר האל קובע את גורלם של כל בני האדם לשנה הקרובה. פרשני הקוראן הסיקו שבליל אל-קאדר המלאך גבריאל יורד אל הארץ בראש המלאכים, והם מוציאים לפועל את גזר הדין שקבע האל לכל בני האדם. הצום מסתיים בחג הנקרא עיד אל-פיטר, שפירושו שבירת הצום. על פי השריעה שהם חוקי ההלכה האסלאמית, המוסלמים חייבים להשתתף בתפילת החג במסגד. לפני התפילה ממליצה השריעה לתת לעניים צדקה, הנחשבת ככפרה על חטאים שנעשו בשוגג במהלך חודש הצום. את החג מאפיינים מנהגים שונים, קניית בגדים חדשים, הענקת מתנות וממתקים לילדים, וביקור קרובים וידידים. יש הנוהגים לשלוח איגרות ברכה לכבוד החג לידידים וקרובי משפחה. יש מוסלמים הנוהגים לבקר בחג בקברי יקיריהם שמתו. במיוחד מקובל הדבר בשנה הראשונה לאחר מותם. חג שבירת הצום נמשך 3 ימים. בשנת 2024 הרמדאן יתקיים בין ה-10 במרץ ל-9 באפריל. אתם מוזמנים לעיין במקורות המידע בתיאור לסרטון ולהירשם לערוץ.